שלום, אורות, עמוד קכ"ד, פרק חדש, ארוך מאוד, קשה מאוד, לא קשה להבין, אלא נושא קשה, ייסורים ממרקים. ריבונו של עולם הוא טוב לכל, אבל הוא ברא עולם שיש בו ייסורים. בשביל מה הייסורים? הייסורים מזכחים את האדם. כמובן יש דרכים אחרות לזכר, על ידי תורה ומצוות וקדושה וכולו וכולו, אבל זה לא תמיד מספיק. לפעמים צריך יותר מזה. אמנם פה לא מדובר בייסורי גוף, אלא בייסורי נפש. ייסורי נפש, כלומר הכפירה. שאלה הייסורים הכי קשים, ייסורי הנפש הכי קשים שאנחנו רואים. זה מין פרדוקס. מצד אחד, דור של גאולה. מצד שני, דור של כפירה. דור של גאולה זה הרבה מאוד אור. דור של כפירה זה הרבה מאוד חושך. זה החושך הכי נורא שיש. תגידו, אבל יש עוד עבירות, לא רק כפירה, ידוע, ידוע. זה נראה בהמשך. והייסורים ממרקים. מסכת ברכות דף ה, עמוד ב', באו עליו ייסורים מפשפש במעשה. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. פשפש ולא מצא, ייסורים שלנו. מה? הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ושולח ייסורים באהבה. כלומר, האדם הזה הוא לא חטא. אז למה הוא צריך ייסורים? הרי הוא מתרומם, הוא מזדקר, הוא מתאהר על ידי תורה ומצוות ומסירות נפש. אבל יש דברים שגם התורה וגם המידות הטובות וגם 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 לא יכולים לרומם את האדם מספיק. לכן צריך לעבור ייסורים. הייסורים מוחקים קומות אנושיות שמפריעות ומטרידות. לכן זה הנושא כאן. ייסורים שממרקים. הכפירה היא ממרקת. היא נורא. זה ייסורי נפש. יש לך חבר, הוא חולה, כואב לך הלב. הוא כופר, כופר לך, כואב לך לב עוד יותר. והכפירה, הייסורים של הכפירה, באים למרק את האמונה. פרדוקס. האמונה צריכה להתעלות, להתעלות, להתעלות. איך אמונה מתעלה? לומדים ספרי אמונה. אבל אתה רואה עכשיו סיבוך כלל ישראל של כפירה. מה נעשה? הכפירה הזאת היא אמורה להוביל לאמונה יותר עליונה. אז יש אנשים חוקרים באוניברסיטה, אומרים
הרב קוק היה בעד כפירה. הוא ראה בכפירה דבר טוב. מה פתאום? זה דבר רע. אבל מהדבר הרע הזה יוצא דבר. אז אם יוצא דבר טוב, אולי נרבה כפירה. לא. הוא רע. יש טוב, יש רע. אבל מהרע הזה יוצא טוב, כמו מכל רע. כן? מה? ודאי דיעבד. אבל מי שקודם אמרנו, יש איסורים של העבר. אבל פה זה ודאי דיעבד. לו זכינו, לא היו מגיעים למצב שהיה צריך כפירה. כל סיבוכי הדעות שבבני אדם, וכל הסתירות הפנימיות שכל יחיד סובל בדעותיו, באים רק מפני הערפילים המצויים במחשבה על דבר המושג האלוקי. יש סיבוכי דעות. כל מיני תחומים. צריך לעלות לארץ, לא לעלות לארץ, לבנות את הארץ, עובד ביהודה ושומרון, כן, לא, לעבוד, ללמוד. ללמוד לימודי חול, ללמוד לימודי קודש. לאהוב את האנשים האלה, לא לאהוב את האנשים, מלא מלא סיבוכי דעות. ויכוחים עד אין סוף. באומה ובעולם. כתוב שבבני אדם, לא רק המשרד, וכל הסתירות הפנימיות, שכל יחיד סובל בדעותיו. יש לו דעה שהוא צריך לעבוד את השם, יש לו דעה שהוא צריך להנות מהחיים, וזה יש לו מלחמה פנימית שאי אפשר לתאר. סיבוכים, הוא מתבלבל, וסתירות, זה סותר את זה וזה סותר את זה. זה בגלל הערפילים המצויים במחשבה על דבר המושג האלוקי. בגלל שיש לו דברים לא ברורים, ביחס לריבונו שלו. והאמונה בשם היא שורש כל המחשבות, כל הדעות, כל האמונות, כל המחשבות. ואם בשורש יש משהו, אפילו קצת, קצת, מבולבל, ככל שמתפשטים מזה רעיונות ומחשבות, יותר הם מבולבלים. כן? למה יש ערפילים? למה אמונה בשם היא שורש כל הדעות? כן, כי מתוך אמונה בשם יש אמונה בכל מה שמתגלה מהשם בעולמו. עמידות, לך השם הגבורה בתפארת ונצר ועוד ככל השם והארץ, אתה חונה לאדם דעת ומדים לשנה, חונה מדרוך מהבינה ודעת ורמה מהשכל. כל מחשבה היא סניף קטן של אמונה בשם. ואהבת לך כמוך. למדנו הרבה פעמים במידות הראייה. כי אהבת השם מתגלה באהבת בני אדם. אהבת בני אדם זה כבר ים שאין לו סוף, נכון? אבל אהבת השם זה עם, לא רק ים שאין לו סוף, זה אין סוף שאין לו סוף. צריך להיות אדם ישר, נכון? כי הקדוש ברוך הוא צדיק וישר הוא. צריך לעלות לארץ, נכון? אמונה בשם היא שצריך גילוי כבוד השם בארץ וכן הלאה.
בתורה יש הרבה דעות. מלא. מצוות, דעות, אמונות, מידות. מביא רש"י בפרשה שלנו, משפטים. בשם רבי סעדיה גאון. כל התורה מסוכמת בעשרת הדיברות. עשרת הדיברות הם תמצית של תרי"ג מצוות. אפשר לדעת מה הולך על מה? כן, זה התפילות של הספרדים לשבועות שנקראות עזרות. כל תרי"ג מצוות מסודרות עשרת הדיברות. וכל עשרת הדיברות מתומצתות ב... אנוכי השם אלוקיך ולא ילכה אלוקיך. ושתי הדיברות האלה מתומצתות באנוכי השם אלוקיך. וכל הדיברה הראשונה אנוכי אלוקיך מלואה במילה אנוכי. המילה הזאת אנוכי היא כוללת כל הדיברה הראשונה, כל שתי הדיברות, כל עשרת הדיברות, כל התורה. כמובן צריך ללמוד איך מאנוכי. אגב, המדרש כתוב שאנוכי זה במצרית. בעברית אומרים אני. במצרית אומרים אנוך. משל לבן שגנב, לא יודע מה, הלך לבית הסוהר. יוצא מבית הסוהר, מחכה לו אבא שלו, לא אומר לו בעברית יפה, מה שלומך בני היקר? זאת אומרת, איך המרגש חבוב? כדי שהבן, הוא מדבר איתו בשפה של בית סוהר. לא מכיר שפה של בית סוהר, אבל... כדי שהבן ירגיש לו. אז הוא מדבר איתו בשפה שלו, בשפה של בית סוהר. שפה נמוכה כזו. מה שלומך צדיק. אז הקדוש ברוך הוא רצה שנרגיש טוב. אז הוא דיבר איתנו במצרית. לא הכל, אבל המילה הראשונה. מצרית. אף על פי שיש מדרש ידוע שבני ישראל לא שינו את לשונם. אם כן ידעו עברית. או שזה מחלוקת בין המדרשים, אם ידעו עברית או לא ידעו עברית, או זה באמצע, ידעו ולא ידעו. ידעו עברית משובשת. כמו כשחזרנו מגלות בבל, חציו מדבר אשדודית. מילה באשדודית, מילה בעברית. זה מעורפל כזה. כמו האשכנזים עם היידיש, שזה עברית מעורבבת עם גרמנית, 90% גרמנית, או ערבית יהודית של ספרדים. יש ערבית יהודית מרוקאית, ערבית יהודית טוניסאית, וזה סלט כזה. אז יכול להיות שדיברנו כזה סלט. 210 שנים. אי אפשר לא להיות מושפע. הצרפתים שעולים לארץ, הם מבטאים הכל מלרע. אכלתי, עליתי לאוטובוס. למה? כי ככה זה בערבית. ואשכנזים, הכל מלאל. פוסקים, ציבור, משבר. כי ככה זה בגרמנית. שיהיו בריאים האלה ואלה. אז מושפעים, 210 שנים, מה אתה רוצה? אז שני מדרשים נכונים. גם דיברו עברית וגם לא ידעו טוב עברית. עברית כזאת
משובשת. פעם אמרתי בשיעור, פתגל בערבית מרוקאית. אלחכם ברמזה ולחמר בדבזה. אלחכם, מי שחכם, בדבזה, ברמיזה. רמז, אומרים לו. אלחכם ברמזה, בלחמזה. ולחמר, הבנתם, בדבזה. דבזה זה ביתה. חזר הביתה, אמר את זה לסבתא שלו, אמרה, סוף סוף אתה לומד דברים נורמליים. סוף סוף. קודם כל מדי דברים, השניים אוחזים בטלית, אין לזה שימוש מראי. טוב, אז הבנו שאמונה בשם היא שורש כל האמונות. יש בלבולים באמונה בשם, יש בלבולים בכל. שהוא המושג האלוקי ים שאין לו סוף. אי אפשר להגדיר. אז תגדיר לי המחשבה האלוקית. החקר גם תמצא. לך מחשבה תפיסה בכלל. וכל המחשבות כולם. בין המעשיות. בין העיוניות, ממנו הן נובעים ואליו הן שוות. יש מחשבות מעשיות. הלכות. לשמור שבת, לאכול כשר, וכל מחשבות מעשיות. יש מחשבות עיוניות. עיקרי אמונה וכל. ממנה הן נובעות, הן ניצוצות. ואליו הן שוות. כלומר, מתוך המחשבות האלה, מעשיות ועיוניות, אני מטפס אל המחשבה שהיא שורש כל המחשבות. עמוד 3 א', למטה. הסיבוכים שבמחשבות. נסתבך. אתה יודע הרבה דברים, אבל נסתבך. וחילוקי הדעות שאינם מתאחדים. אלה אשכנזים, אלה ספרדים, אלה חסידים, אלה מתנגדים. בחיים וברעיון, באים ממקור אחד. מהמחשבה הרישומית שאינה מבוררת. מה זה מחשבה רישומית? רושם, רושם. לא, הוא מסביר, זה לא מבורר. יש מחשבה מבוררת, ויש מחשבה, אני מתרשם. אבל הרושם הזה הוא לא ברור. מאי הברירות האלה, הזאת, נובעים כל הדברים המעורפלים. אבל בי, שיש בזה בעיה בלתי פתירה, כמו שאמרנו, החקר אלוקה תמצא. כמה שתברר, תברר, תברר, יישארו ערפילים. נכון. אז יש שתי קיצוניות. קיצוניות אחת, בעלת גאווה, אני יכול להבין את הכל על ריבונו של עולם. אני אומר, אני לא מבין למה ריבונו של עולם עושה ככה וככה. אשריך שאתה לא מבין. אם היית טוען שאתה מבין, היית עובד עבודה זרה. בקיצוניות הפוכה, אי אפשר לדעת שום דבר. הכל מעורפל. אז זה גורם בלבולים לסוף. דוגמה של מחשבה מעורפלת, ריבונו של עולם מנהיג את הכל, ודאי. מסדר את הכל, ודאי. יודע את הכל, ודאי. קובע את הכל, ודאי. יודע הכל מראש, ודאי. אז זה נבחר חופשי. לא נכון.
לא הבנת טוב מה שאמור לך. לא, ואם הוא מסדר את הכל, אז אני לא צריך לעבוד. אם הוא יחליט שירוויח כסף, ארוויח בלי לעבוד, אם הוא יחליט שלא ארוויח כסף, לא ארוויח אם לא עבוד. למה ללכת לרופא? הרמב״ם אומר, אם ככה אתה טוען, למה ללכת לרופא? כי אושה אושה, למה אתה אוכל? אם השם גזר שתחיה, תחיה בלי לאכול. אם השם גזר שלא תחיה, תחיה גם אם תאכל, אז אל תאכל. זה חיסכון כסף. ולא צריך כל פעם לומר, אספקה. לא אוכלים, אמרנו. לא צריך צלחות, מפלסטי לא צריך להפסיק. איזה בלבול מוח. פשוט לא יודעים שהשם מסדר הכל. מה זה הבלים? קוראים לזה הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית. נימוק עצלני, להיות עצלני, של התיאולוגיה, המחשבה על השם, פטליסטית, שמשקוע הכל קבוע מראש. זה נכון שהכל קבוע, אתה לא מבין, אז אתה נעשה עצלני. הבנו. מה זה קשור ליסורים ומרקים? צריך שהמחשבה על ריבונו של עולם, שאמונה בשם, תהיה מזוכחת. אבל היא לא. אנשים אומרים דברים מבולבלים. כמו מה שאמרתי עכשיו. לא צריך לחבוש מסכה, השם גוזר הכל. אז אתה לא מבין מה פירוש השם גוזר הכל. עד היום הזה, זה נקרא השיגים הדביקים באמונה. הדמיונות שדביקים באמונה. כמו שאתמול במקרה קראתי מהספר, שכחתי את השם, נר ראשון לילה. כל מיני אמונות תפלות. אפשר לכתוב אנציקלופדיה של אמונות תפלות. כל זה בגלל שאמונה בשם מורפלת. אז איך היא תסתדר? דרך המלך. תלמד אמונה. אבל היום זה. אבל לא למדו. למה? לא נאשים אף אחד. לא למדו. אז זה בא לידי ייסורים. באה כפירה. ולא וחסלת את הדמיונות, אבל היא מחסלת את הכל, זורקת את המים המלוכלכים עם התינוק. לא נשאר כלום. לא רק את האמונות התפלות, גם האמונות התאורות, מטטה את הכל. עכשיו בונים מחדש יפה. תמיד צריך לזכך את המחשבה. תמיד. יש ילד בן 5, הוא מאמין בשם. אבל בגיל 6 צריך יותר. 7 יותר. כל גיל יותר. כל החיים יותר, יותר להתאמן. ולזכך את המושג של אמונה בשם. שתהיה ברורה. בלי סיגים של דמיונות כוזבים. מה שיש סיגים, זה טבעי, אנחנו בני אדם. כמו שאתה מפיק מינרלים, מתכות מן האדמה, יש סיגים, צריך לתאר, אז גם מחשבה באים סיגים. גם בגמרא, הווה אמינא, לא, זה לא נכון, הווה אמינא. אז מה אתה מביא? ככה אנשים לומדים, יש סיגים. אבל צריך לתאר את הסיגים. לא, דוחים את הווה אמינא. אז זה בא עם סיגים של דמיונות כוזבים. כמו שאמרנו, אם השם יודע הכל מראש, אין ברירה חופשית, או להפך. אם יש ברירה חופשית, השם לא יודע כלום. השם לא מתערב. אין השגחה פרטית. זה לא נכון, ודאי יש השגחה פרטית. אז יש סתירות, צריך לברר. יש דמיונות כוזבים. מנסים, מחפשים כל הזמן סגולות, סגולות, סגולות. אני אומר אותם, מחפש סגולות. התורה זה סגולה. תפילה ותשובה הצדקה זה סגולה. לא, יש לו כל מיני טריקים ופטנטים. יש בדיחה אפילו של גויים על
פרופסור אחד בכיר למדעים שהיה תלוי לו פרסה של סוס, כי זה מביא מזל. מישהו אמר לו, מה? כבוד הפרופסור מאמין שזה מביא מזל? אמר, ודאי שלא. אז מה פרופסור תלה? יש אומרים שזה מביא מזל גם למי שלא מאמין שזה מביא. וזה אמונות ולא דמיונות כוזבים של פחדי שווא. ודאי צריך לפחד מריבונו של עולם. אבל לא פחד שווא. עשיתי עבירה, אני מתאבד. לא. אפשר לעשות תשובה. עשיתי עבירה, אני כבר לא שווה, אני עוזב את המצוות. לא. זה פחד ישב. של תכונות רעות. מתוך אמונה בשם, הוא מגיע לתכונות רעות. כגון, קנאות. זורק אבנים, על מי שנוסע בשבת, לא יודע מה. זה יצאנו בזול. כי מה שהמוסלמים והנוצרים עשו מתוך קנאות דתית, אי אפשר לתאר. הרגו אלפים, מאות אלפים, מיליונים, לא יודע כמה. מתוך תכונות רעות של היעדרים. הוא לא לומד, הוא לא מתעמק. הוא לא יודע מה קורה. בחסרונות. זה לא אמור להיות ככה, אבל כשזה לא מבורר, זה מה שקורה. אז יוצא, שזה לא טוב, אמונה בשם. זה טוב מאוד, אבל צריך להיות מבורר. זה טוב מאוד שיש לך אוטו. אבל אתה צריך לדעת לנהוג. אחרת זה יביא צרות. זה טוב, גפרורים זה טוב מאוד, אבל אתה צריך לדעת להשתמש בהם, ולא לשרוף את הבית. אותו דבר, האמונה בשם, האם היא ברורה, האם היא מסולפת. אמנם אמונת אלוהים מאשרת את בני אדם, היא אמורה לעשות את האדם למושב. אשרי יושב ביתך, אשרי עם שככה לא, אשרי עם שהשם אלוקיו. אבל יש תנאי, רק כפי אותה המידה, שהגדולה האלוקית נחקרת ונלמדת מאותה החלק החשוב שלהם, שהוא ראוי. נכון? זה בתנאי שיש לך אמונה גדולה, שאתה לומד אמונה גדולה, ולא אמונה קטנה. שטחית, ילדותית, ונלמדת מאותו החלק החשוב שלהם, כנראה, שלהם, של בני אדם, שבני אדם החשובים הם מתעמקים באמונת אלוהים. ומתוך כך מלמדים לכולם שהוא ראוי לך. מי ראוי? החלק הזה. נגיד בעם ישראל, החלק החשוב זה תלמידי חכמים, תלמידי חכמים בש"ס פוסקים ראשונים אחרונים, ומעל כל זה הם צריכים ללמוד אמונה. ללמוד אמונה בגדלות, גדולה אלוקית. וכמובן, על ידי זה, ידריכו בצורה נכונה את העם. לאו דווקא ייתנו לעם שיעורים עליונים מופשטים, אבל ידריכו את העם נכון. ידריכו את העם, יגידו, אל תגיד, השם ישלח רפואה. לא, השם ישלח רפואה. על ידי שתלך לרופא, וצריך ללכת לצבא, השם יציל אותנו. ודאי השם יציל אותנו. יציל אותנו דרך הצבא.
אז הוא לא נותן שיעורים עמוקים, איך ההשגחה האלוקית פועלת בעולם ובעולמים. אבל נותן הדרכה, נכון? לא באים בתביעה שכל אחד, כמו שאמר הרמב״ם, בהקדמה למשנה, כדי ללמוד דברים כאלה על ריבונו של עולם, יש שלושה תנאים. על צריך ראש פתוח לזה. הרבה אנשים טובים, אבל אין להם ראש לזה. אמונה. בשביל מה ללמוד אמונה? ואני מאמין, יאמר, אבל זה יעזוב אותי. וצריך שאותם האנשים שיש להם ראש עליון, יהיה להם זמן ללמוד, לוקח המון שעות. אם הוא עובד קשה, מ-5 בבוקר עד 7 בערב, במהפכה התעשייתית, ילדים בני 5 עבדו מ-5 בבוקר עד 7 בערב. 14 שעות רצוף, עם הפסקה באמצע רבע שעה לאכול. המהפכה התעשייתית הראשונה, היה עכשיו זה המהפכה. התעשייתית הרביעית. אז כמובן, עשו הפגנה, בלגן, בסדר, טוב. לא יהיה 14 שעות, רק 12. אומר הרמב״ם, אם אדם הוא עובד כל כך הרבה שעות, הוא לא פנוי. בית גם אם יש לו ראש, גם אם הוא פנוי, אבל צריך שיחיה שנים. אם הוא מת צעיר בגיל 19, לפני הרפואה המודרנית, תוחלת החיים 19. אז אין לו זמן להתאמן. על כל פנים, זה החלק המובחר, הסודת הנקייה, החלק חשוב שבבני אדם, הם צריכים ללמוד אמונה בעמקות גדולה מאוד. אחר כך מסבירים לאומה כולה, בצורה יותר פשוטה, אבל נכונה, שלא תהיה סתירה, בין הדעות, כמו שאמרתי את אותה דוגמה טובה, בחירה חופשית או השגחה פרטית, וסיבוכים ומסתבר. זה מה שצריך להיות אז, אבל זה לא מה שקרה. טוב, למה? לנו הנושא, לא להאשים. אז מאירה הנשמה מאור העליון על ידי הדבקה, על ידי הדבקה באהבה ודעת שלמה לחיי החיים וכל ההרגשות, הדעות והמעשים מתעדנים. אם אתה לומד אמונה בצורה אמיתית ונכונה, אז אין לך פרדשיו, תכונות רעות, דמיות כוזבים, מהדרים וחסרונות. אז מהירה הנשמה מאור עליון. הנשמה שמחה, נהנית, אשריה, על ידי דבקה באהבה ודעה שלמה לחיי החיים. האור האלוקי הוא חיי החיים, מחיה את החיים. מקור החיים, קמחה מקור חיים. וכל ההרגשות, הדעות והמעשים מתעדנים. זה מה שצריך להיות. אמונה גדולה. הלכתי לכותל, התפללתי 40 יום כדי למצוא שידוך ולא מצאתי. איפה כתוב שמי שמתפלל 40 יום בכותל? יהיה לו שידור, חפש בכל הספרים האלה. קדוש ברוך הוא יבטיח לך, לא יבטיח לך. אז מה, אתה חותם חוזה בשמך ובשמו? אני עמדתי בחלק שלי, הוא לא עמד בחלק שלו. אתה החתמת אותו? או חתמת בשבילך ובשבילו? מלחמת יום הכיפורים, נפלו אנשים בהתחלה. הרגשה נוראה. בא תלמיד לרבינו הרב ציודה, שנפלו לו חברים, הגיע שבוע, התיישב מולו, אמר לו הרב ציודה, איפה
איפה החוזה שלך? הרב, לא באתי בשביל חוזה, אני קניתי לך. כן, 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 איפה החוזה שלך? שום חוזה, לא באתי בשביל חוזה. לא יודע איזה חוזה. איפה החוזה שחתם לך, ריבונו של עולם? הוא אינה, מבין את הכל. קדוש ברוך הוא לא חתם לנו חוזה. קם מאושר, ואללה. הרב ציודה ניחש. הרבה פעמים היה מנחש מה מטריד האדם מולו. בא בחור, בחור ישר, תמים. שאלת הרב ציודה, איך אני יודע שיש אלוהים? אמרנו, מה, כל זה במקרה? יצא מאושר לכל החיים. זו התשובה שהוא רצה, פשוטה. ואחד מתפלסף וזה. ואמר הרב ציודה, איך אני יודע שיש אלוהים? אמר לו, קראת את ההוכחה השנייה של דקארט? הורו עיניו. בדיוק באותו יום הוא חשב על זה. הורו עיניו. אבל אם היה אומר את זה לראשון, הוא רוצה החיים שלו. והיה אומר לשני, כל זה במקרה היה לועג. אז הוא ידע מי עומד מולו. אם כן, וכפי גודל הזיכוך של יסוד היסודות הזה, אמונה בשם זה יסוד הכל. מתוך אמונה בשם, מתוך אהבת השם, מתוך דבקות בשם. יש דבקות בתורה, יש דבקות בעם ישראל, יש דבקות בארץ ישראל, ומידות טובות, הכל הכל זורם מאמונה בשם. בתוכיות הנפש, לא רק הרצאה משעממת, אלא זה בתוך האדם. כן, תגדל ביותר הפעולה שתפעל, גם הדבקות האלוקית שברגע שהתפעלות הלב, לנהל את כל מלאך החיים באופן ישר. צריך לקרוא ככה, שתפעל הדבקות הלב, גם לנהל. או לקרוא שגם תפעל. כלומר, מן האמונה העליונה, הדביקות, הרגש, הלב, יש לזה השלכות כמובן, בהתנהגות של האדם. מהלך החיים, בורך ישרה. בהתחלה הוא דיבר סיבוכי הדעות, אבל מתוך סיבוכי הדעות יש סיבוכי התנהגויות, כמו שאמרנו, הוא לא עובד, הוא לא הולך לרופא, וכן הלאה. אז יש אמונה עליונה, מתוך אמונה בשם, יש כל מיני אמונות ודעות שמתפצלות, ומתוך כל מיני אמונות, יש כל מיני מעשים. הכל מטריל מאמונה בשם. קושיה. יש אנשים שלא מאמינים בשם. ובכל זאת, מנהלים מהלך חיים באורח ישרה. אורח ישר, אורח ישרה. מה? קושיה. קושיה ידועה. קושיה מביכה מאוד. מביכה את החרדים. שהם אומרים, מי שלא ירא שמיים הוא מושחת. מי שלא ירא שמיים לא מושחתים, מי שירא שמיים מושחתים. לא, אסור, אסור לומר דברים כאלה. תשובה, האדם הזה, הכופר, שהוא מתנהל באורח ישרה, הוא לא כופר. הוא חושב שהוא כופר. הוא לא כופר. והאדם המאמין שמתנהג בצורה לא ישרה, הוא לא מאמין. הוא מאמין שהוא מאמין.
והכופר מאמין שהוא כופר. הוא לא כופר. זה כבר מסובך מאוד להבין. זה מאמר הדור של הרב קוק. ועוד הרבה מפוזר בספר הזה. כדי להיות כופר, אומר הרדווז בלשונות הרמב״ם, הוא אומר, כדי להיות כופר במשהו, צריך לדעת את החלק הסותר. איינשטיין, תורת היחסות. אני כופר בתורת היחסות. ואתה למדת? ודאי לא. מה, אני אלמד דברי כפירה? אז אתה לא כופר. אתה לא יודע באמת אם הוא מדובר. אחד אמר לרב קוק, התנ"ך יש שטויות כאלה, זה. אמר הרב קוק, נכון. מה נכון? התנ"ך שלך, איך שאתה מבין, הוא כזה. הנה חינם. אם היה כמו שאתה מבין, גם אני הייתי נגד. אבל זה דבר אחר. הוא לא מכיר. הוא חושב שהוא כופר באלוהים. אתה כופר באלוהים? כן. ואתה יודע מי זה אלוהים? לא. אז איך אתה כופר? איזה אופנה להיות כופר. הוא לא כופר. יש לה עבר, לצערנו. לכן, זה השרשרת. אמונה בשם. מתוך כך, אמונות מעשיות ועיוניות, טובות, מאושרות, ומתוך כך, מעשים טובים. ככה זה צריך להיות. וככה הוא גם מסביר בפסקה הבאה. לא. אחר כך הוא מתחיל לדבר על הסיבוכים שחלו. עד כאן ברוך השם. כן. תודה רבה. ודאי, יש גם כאלה. אבל זה נדיר. בדור שלנו, זה נדיר למצוא כופרים אמיתיים מצופים מבית ומחוץ בכופר. ודאי שיש. אבל כשאנחנו מדברים על המסעל החילוניים וכו', זה דיברתי, לא על הפרופסור הזה. טוב. תודה רבה. תודה רבה.